האם יכול להיות שאת... עכשיו יש לנו שני יוצאים מן הכלל אפשריים. אחד, שאתה לא רוצה משהו ואתה לא סובל. שתיים, שאתה סובל בלי שאתה לא רוצה משהו. הבנת מה שני יוצאים מהכלל האפשריים? עוד פעם נסביר? כן. אוקיי, סבל שווה לא רוצה משהו. עכשיו, איך אנחנו יכולים להפריך את הטענה הזאת בשתי דרכים? אחד, אם אנחנו נגלה שיש לא רוצה משהו ולא סובל, ולא סובל, זה סימן שסבל הוא לא שווה לא רוצה משהו. ויש לנו עוד דרך להפריך. אם אנחנו נראה שאתה סובל, סובל, בלי שאתה לא רוצה משהו, אוקיי? אז גם זה אומר שסבל לא שווה לא רוצה משהו. נכון? מה הבנת? הבנתי שאם אמרתי שסבל שווה לא רוצה משהו, יש שתי דרכים להפריך משני הכיוונים, שני הצדדים שלו. מה הדרכים? אחד, זה האם יכול להיות שאני לא רוצה משהו וסובל? לא. אם אני לא סובל? אחד, לא רוצה משהו ולא סובל? השני זה ש... שאתה סובל בלי שאתה לא רוצה משהו. אני סובל. אתה רוצה אותו או לא אכפת לך? ואתה... יפה, אז בוא נבדוק. האם יכול להיות מצב שאתה לא רוצה משהו ואתה לא סובל? כן. אז ניתן דוגמה. רגע, לא. עוד פעם, האם יכול להיות מצב שאתה לא רוצה משהו, נגיד יש משהו, שאתה לא רוצה אותו, וזה לא גורם לך לסבול? כן. איך זה? תן דוגמה נגיד. תן דוגמה למשהו שאתה לא רוצה אותו, וזה לא גורם לך לסבל. עכשיו לאירופה. אבל אתה לא טס לאירופה, אין התנגדות. אז יש פה עוד אלמנט. לא, אז ברור, אתה צודק. לא, אבל זה ברור, זה כאילו, זה אתה יודע. אני לא רוצה פילים, אני לא סובל מזה שהם לא נמצאים. לא, זה ברור, לא. לא רוצה את המציאות, זה הכוונה, את הניגוד. אני לא רוצה את המציאות ואין סבל. תראה, לא רוצה, הכוונה, לא רוצה ויש הפוך. כן, הכוונה את ההיפוך. הכוונה, המציאות רוצה ככה ואני רוצה אחרת. בסדר, יש חיכוך. המציאות רוצה משהו ואני רוצה אחרת. בסדר, אני אומר. אוקיי. אז האם יכול להיות מצב שאתה רוצה משהו שונה מהמציאות ואתה לא סובל מזה? מה אתה חושב? ברור, מה אתה חושב? יש לך משהו? לא יכול להיות. עכשיו, בוא נעשה את ההיפוך. אבל עולה השאלה למה אני לא רוצה את זה, אני לא יודע למה אני לא רוצה את זה. כן, אתה לא יודע. לא. אז תסבול מזה. אני סובל. יפה. אני כן אומר, לא יוצר ליד ש... חכה, אנחנו הולכים שלב שלב. אנחנו בונים את זה מסודר. קודם כל שיהיה בטוח מה הבעיה, אחר כך... אני מתי השלב שלי שאני מוכן לדבר. לא, אנחנו בשלב שבכלל להבין שזה באמת שורש הבעיה. אנחנו קודם כל מנסים להגיד מה הוא סבל. נכון. אבל אני כן... השאלה מה זה לא רוצה, כן, כן, יכול להיות מצב שבו עולה לי מחשבה, אני לא רוצה משהו, אני מסתכל עליה ולא מזוהה איתה, ואז אין סבל. נכון. דרך אגב, יכול להיות שגם הוא לא רוצה משהו ואתה לא סובל. כן. נגיד שהוא לא רוצה, נגיד שהוא לא רוצה לשבת שם, אבל אתה לא מזדהה עם זה שהוא לא רוצה לשבת שם, ואתה לא סובל מזה, כי זה לא אתה. אנחנו מדברים עליך עכשיו, לא עליו. אוקיי. אם אתה מסתכל על עצמך מבחוץ, אתה לא סובל, ברור, כי זה לא אתה. הרוצה הזה כאילו כולי הזדהות. לא, אני מתכוון שכשאתה אומר אני, כשאתה אומר רוצה, שזה אותו אחד. כשאתה אומר אני, אתה מתכוון למישהו? אני הזה, הוא זה שרוצה. יש לו הזדהות בתוך הבלתי. אבל זה ברור, אבל זה ברור, אני מדבר עליך. אוקיי, אז האם יכול להיות שאתה לא רוצה משהו, ושזה קורה, ואתה לא סובל? שאני לא רוצה משהו. יש מציאות שאתה לא רוצה אותה, ואתה לא סובל מזה. אני לא יכול לחשוב משהו. אוקיי, יפה, הנה. מגיע למפגשים, יפה. הלאה. עכשיו, האם יכול להיות שאתה סובל בלי שאתה לא רוצה משהו שקיים באותו רגע? האם יש מקרה, האם אתה יכול לדבר עם מקרה שבו רע לך, אתה סובל, בלי שתהיה במצב שאתה לא רוצה את הדבר שקורה? למה מאמין שכן? תביא את הדוגמה, מה זה מאמין? למה אתה מאמין? בוא נבדוק. נגיד מצב כזה, נגיד שאני חצי בשינה כזה, ממצב מוגבל, כן, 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 כן. משהו כואב לי, כן. ואני לא מספיק מודע כדי להגיד אני לא רוצה את זה. וזה כואב לך אבל. ועדיין רע לי כזה. רע לך כזה. רע לי, אבל אין את הלא רוצה הזה. מה יותר רע לך? רגע, אתה רוצה את זה? או שאתה לא רוצה את זה, או שאתה לא יודע אם אתה רוצה את זה או לא? לא מודע לזה. אני כאילו מאופל, לא יכול להגיד שאני לא רוצה את זה. אז אם אתה מאופל, איך אתה יודע שזה רע לך? חלקי. חלקי.
את המופל חלקית, אז הוא גם לא רוצה את זה. חירה חלקית, לא יודע. לא, מה אתה לא יודע? בוא תתחיל לדעת, מה קורה לך? מה, אתה מטושטש יותר מדי? אז, אוקיי. אולי תחזור על השאלה, שזה... אני שאלתי, האם יכול להיות מצב שהוא חווה סבל, בלי שבאותו רגע הוא לא רוצה את המציאות? תראה, אם היית באותו רגע רוצה את המציאות, היית רוצה את התחושה, אלך רע? לא. אם באותו רגע לא היה אכפת לך מהתחושה, אלך רע? לא. מסקנה. אם אתה לא רוצה את התחושה, יכול להיות רע. הסבל במפרד מהמציאות, או חלק מהמציאות? כרגע, תלוי מאיזה צד, תלוי מאיזה צד מסתכלים על זה, אנחנו רואים מהצד שלו. אתה לא מנך בפשוט. אני כאילו ומאמין כאילו שיש סבל כזה שאתה לא, אתה לא יכול, למשל בעל חיים, מתחק את התמוש בעל חיים, בסדר? אז נגיד שקורה לו משהו, איזשהו כאב פיזי, משהו, כאילו איזשהו כאב פיזי. לא קורה לו כאב פיזי. אתה חושב שקורה לו כאב פיזי. אוקיי, נגיד שכן, שכן קיים מצב כזה שבעל חיים חווה כאב פיזי. נניח שקיים מצב כזה? אז בוא נניח שקיים מצב ששולחן חווה כאב פיזי. בוא נתן דוגמה מהשולחן. גם אוטו סובל שאתה מגיע מפה, הוא צורח. מה זה נניח? מה זה נניח? אתה תדאג, מה נניח? אז דבר אם אתה... בוא נניח, נניח הרבה דברים. בסדר, אני גם לא יודע שאני חווה כאב. אני לא יודע כלום. אתה לא יודע, אתה באמת לא יודע כלום? מתחיל. אז מה השאלה? כאילו... אתה לא יודע כלום? אז מה השאלה שלך? אתה לא יכול לפתור לך את השאלה על בעל חיים או על... אני לא עניתי, אתה לא שאלת שום שאלה, אני רק אמרתי לך לדייק בעובדות, אתה עוד לא שאלת שום שאלה, אני רק אמרתי שאתה אומר את המשפטים, תגיד אותה בצורה מדויקת. תגיד, כשאתה רואה שמרביצים לכלב, ואתה מדמיין שמרביצים לך, וזה גורם לך לחשוב שאתה סובל מזה, ואז אתה חושב שגם הוא סובל מזה, אז? אז מה? אותך חינכו שהשולחן לא כואב לו שמרביצים, ושהכלב כואב לו שמרביצים. זה מה שחינכו אותך. אם הם מחנכים אותך שכלב זה סתם, זה דומם. אבל השולחן, זה כואב לו. זה אומר, אוי, אל תרביץ לשולחן, מתעללות בשולחנות. וגם יש תרבויות שמתעללים בחיות. מה שאתה אומר, שורה תחתונה שיכול לדבר רק בשם עצמו, לא יכול לדבר בשם החיות? לא, אני מנסה להבין את השאלה. הוא צריך לזכור שהשם, הוא צריך לדעת איפה נקודת הייחוס. נקודת הייחוס זה הפרשנות שלו. אני כן כאילו זוכר מצב, אני לא יודע איך להגדיר אותו. מה, אתה זוכר מצב שהכלב כאב לו? לא, לא כלב, אני אומר לצליח עכשיו. עליך חזרנו. שמה? שהייתי איזה חולה מאופל, שהיה לי איזשהו כאב פיזי, ולא יודע אם הייתה שם התנגדות, היה שם סבל, ואני לא יודע איך להגדיר. היה סבל? כן, היה סבל בלי רצון, בלי... רצית להשתחרר מהסבל הזה? אתה מתכוון לומר שאתה לא ידעת באופן מוגדר שאתה רוצה להיפטר מהסבל. נכון, נכון. כן, זה מה שאתה מנסה לומר. הוא מנסה לומר כמו ילד קטן, אתה אומר, אני לא זוכר שלא רציתי, אני רק זוכר שהיה לי רע. נכון, שאתי ילד קטן. אז אני אסביר לך, אני אסביר לך. בלי שלא תרצה, לא יכול להיות חבר. אתה לא רצית, רק לא ידעת להגדיר שאתה לא רוצה. אבל בחוויה אתה לא רצית את התחושה, היה לך תחושת ניגוד. אז אתה יודע מה, הספל לא שווה, אתה צודק, אני מתקן את עצמי, חוזר בי. בקרסה הבאה אני מתקן את זה בספר, עכשיו תקשיב. הנוסחה המדויקת לסבל היא לא שאתה לא רוצה משהו. הנה, מצאנו את ההוכחה. הנה, הוא מספר לנו מחוויה אישית שלו, לא מאיזה, שהוא סבל גם בלי שהוא לא רצה את הדבר. לא משנה, לא, זה משנה. אבל זה הוכחה שזה לא ההגדרה של סבל. למה זה הוכחה שזה לא ההגדרה? כי יש מישהו אחד בעולם אפילו. שלא שסבל, בלי שהוא לא רצה את הדבר. זאת הוכחה, הנה מולנו יושבת הוכחה, חיה על הדבר. אבל עכשיו, ולכן אנחנו ננסח שסבל זה משהו אחר. סבל פירושו שהישות שחובת המציאות, חובה התנגדות לאותו המציאות. בסדר? אבל זה לא נכון מה שאתה אמרת עכשיו. מה לא נכון? מכיוון שאם הוא חווה סבל, הוא בכלל הגדיר את זה בתוך סבל, במילה סבל הוא כבר לא רוצה את הדבר הזה. לא, לא, הוא לא זוכר שהוא לא רצה, הוא זוכר שהיה לו רע. אבל הוא זכר שזה סבל ולא הנאה. אבל זה מה שהוא זוכר, מה, אני אתווכח איתה, זה מה שהוא זוכר. הוא זורם איתה, סליחה, הוא זורם איתה, זורם איתה. אבל זה לא משנה, אנחנו בסוף מגיעים לאותה נקודה, מה זה אכפת לי אם קוראים לזה מתנגד או קוראים לזה לא רוצה. זה רק יכול להיות המילה. אני עכשיו מסתכל בחוויות שלי. קרה לך פעם שלא התנגדת למציאות וחווית הסבל? לא. לא, יפה. קרה לך פעם שחווית הסבל, האם קרה פעם? אני אומר, אתה אומר שאתה סובל, נכון? אני רוצה סובל. יפה, אז אנחנו בוא נדבר על הסבל שלך עד היום. 100% מהמקרים שסבלת זה היה כי חווית ההתנגדות, ו-100% מהפעמים שחווית ההתנגדות סבלת, נכון? אז אנחנו מדברים על המקרה שלך, למה לא לדבר על דברים שאנחנו לא... הגיוני? למרות שאני לא יודע אם באותו מצב מורכז, אני מדבר עליו של כאב, או כשהייתי ילד זה היה התנגדות. אז מה זה היה?
רע, כאילו, זה היה רע. רע. רע, אני לא יודע אם זה... אתה הרגשת רע. הרגשתי רע. אוקיי, למה הרגשת רע? רגע, אז רע פירושו סבל, סבל פירושו רע, אבל זה כבר מילה נרדפת, זה לא אומר כלום. נו, אז לא אמרנו בזה שום דבר. לא. אני לא יודע מה זה... ומתי אתה מרגיש רע? למה אתה מסתבך, תגיד לי. יש אותך, שזה תודעה, שיש מציאות, שאיכשהו היא מודעת אליה. ואם היא רוצה את זה, קשורה לזה, אוהבת את זה, מחוברת לזה, מכילה את זה, לא מוכפת לי איך תקרא לזה, זה טוב. אם היא לא רוצה, לא מכילה, לא זה, לא זה, לא זה, זה לא טוב ולא רע. אם היא מתנגדת, שונאת, זה סבל, מה זה משנה? אנחנו מחליפים את המילים, זה אותו דבר, אתה לא מבין. אוקיי, בסדר. אבל למה אני בוחר להגיד שזה רע או טוב, או שזה סבל? זה עכשיו השאלה הבאה. אבל אני רוצה להוסיף משהו. הוא עוד לא היה בטוח בכלל שסבל פירושו כשהוא לא רוצה את הדבר. הוא עוד לא היה בטוח בזה. אני קודם כל מנסה שהוא יהיה בטוח בזה. לפני כן, אני לא יודע את זה, אולי זה נכון. זה לא משנה, אפשר להגיד, רגע, רגע, אפשר לקרוא לזה רוצה, אפשר לקרוא לזה אוהב, אפשר לקרוא לזה מכיל, אפשר לקרוא לזה מבין, אפשר לקרוא לזה מרגיש. אז זה משנה הרצון. לא משנה, המילה רוצה היא רק צורת ביטוי, אתה יכול לקרוא לזה משהו אחר. כן, לא, אני מבין. בסדר, יש לי סדר. זה רק צורת מילה. כאילו, זה לא באמת נפרד. יש שלוש, יש שלוש, יש שלוש, יש שלוש, יש. אוקיי. חשק, חושק ונחשק. אוקיי. אתה מכיר את הנושא הזה? כן. כן. כן, מה זה? העולם שלנו מתחלק לשלושה דברים. יש את הדבר, יש את הצופה, ויש את הדבר שמחבר את ה... ויש את מה שמחבר אותם. עכשיו, אם החיבור באמצע הוא פוזיטיבי, זה טוב, נגטיבי זה רע, לא פוזיטיבי, לא נגטיבי, זה ניטרלי. זה לא מול, לא צריך להיות גאון כדי להבין את זה. אני לא מבין את זה ואני גאון. אה, נו, בבקשה. אני לא מבין את זה. אה? אתה לא מבין את זה? לא הבנתי משהו. אה, אתה אומר, אתה גם גאון וגם לא מבין את זה. אז אולי אז בואו נעשה שאתה מבין את זה. אז הנה, בואו נסביר. אז בואו נעשה שזה בקנה קלות, כאילו, העולם מתחלק לשלושה דברים, יש את הדבר, יש את מה שצופה בדבר, ויש את החלק ש... את החיבור ביניהם. נכון. ועכשיו... יש את הקשר ביניהם. כן. חיבור. איך אתה לוקח את זה לסבל, נניח יש את הדבר שמתנגד לנהל? יש אותך, קשבת לזה, תקשיב, יש אותך, אוקיי. שאותך הכוונה, התודעה, אוקיי. אותך זה האני הפנימי ביותר, שהוא מישהו, לא יודע מי הוא, מי הוא, מישהו, באשר הוא, איקס. אוקיי. יש את הדבר, יש דבר נוסף, שזה המציאות, שזה יכול להיות הטמפרטורה בחדר, מזג האוויר, צבע הנעליים, אור, לא יודע, דברים, יש אין סוף דברים, ובכל רגע נתון, התודעה שלך היא... מחוברת, היא חובה דבר אחד, אתה לא יכול בו זמנית לחשוב גם על האור וגם על הזה. אתה בכל רגע, נגיד אפילו שתסתכל על המנורה, תסתכל על זה. מה אתה רואה? לא. לא, מה אתה רואה? אתה רואה את המנורה. כן. אוקיי, עכשיו, תסתכל על הנקודה, אתה רואה שם הנקודה? כן. עכשיו, אתה יכול להסתכל גם על המנורה וגם על הנקודה? בו זמנית באותו רגע? לא. יפה, אבל, אבל. עכשיו רגע, כשאתה מסתכל על המנורה, את מה אתה רואה בעצם? אתה רואה את הנקודות שלה? אתה רואה משהו שאתה מגדיר אותו כמנורה. אבל אתה לא יכול בו זמנית, ואם אני אגיד לך, נגיד, תסתכל על הנקודות שלה, כאילו, אתה מבין? השאלה, איפה אתה שם את הפוקוס המחשבתי? על המנורה, על הנקודה של המנורה, אתה מבין? כי אתה לא יכול בו זמנית לחשוב על שני דברים. עכשיו, במציאות שלנו יש אין סוף דברים ואין ספור דברים, שהתודעה שלך בכל רגע נתון פוגשת אחד מהם. זה הגיוני לך? אבל זה לא, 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 לא הגיוני. למה? אתה חושב שאי אפשר לחשוב על שני דברים בבית ובנה? אני לא חושב. בגלל שאני לא יכול, אז אומר שזה בלתי אפשר. תראה, אני מספיק אהבתן וטיפש לחשוב שאם אני לא יכול, גם אתה לא יכול. ומה זה משנה? אתה יכול? אתה יכול? לא, אני לא יכול. אז אני מדבר עליך. אני יכול, אתה לא יכול. אבל אני יכול לעשות כמה דברים בבית ובנה אחת. את אותם דברים? תן דוגמה, תן דוגמה. להכין את המזון ולתאם מקום. אתה עושה את זה? אתה גם יכול גם לגרום לא ללכת תוך כדי, נכון? אבל זה לא אתה הולך, זה הוא הולך. אתה באמת מתאמץ להקל את המזון? אתה באמת באופן אקטיבי כרגע מתמקד אני מעקל את המזון או שזה מתעכב בעצמו? לא, אני יכול ללכת ברחוב עכשיו. אתה מתכוון, זה כמו להפעיל 5 תוכנות במחשב. אני יכול לנהוג בו, לא דיבר בפלאפון, להגיע מנקודה A ל-B, שהמחשבה שלי בכלל תהיה באיזה שיחה של מישהו. אבל בכל מיני כבר הרבה בו. אני אגיד לך, מה שקורה בדרך כלל במצבים כאלה, שאתה בסוף מגיע לבית חולים. זאת אחת הסיבות שאמרו לא לדבר ברכב בשעת הנסיעה, כי כשאתה מדבר אתה לא בכביש. עוד לא הבנת את זה. לא מוכן.
אני מרוכז מאוד, הנה, אני יושב, אני מדבר איתו, אבל לא נופל. אני אסביר לך, אני אסביר לך. זאת אומרת שאני מצליח לשבת בלי פה. אתה מתכוון לומר שביחידת זמן של... אני לא מתכוון, אני לא יודע מה שאני, אני שואל שאלה. אז אני אומר, מה שאתה אומר בעצם, זה שבתוך יחידת זמן של שתי שניות, אתה מסוגל לחשוב על 20 גרים שונים. אבל זה לא באותו רגע בדיוק. כשאתה אומר, הלו, באותו חלקיק רגע, אתה לא ראית מה קרה במוחה. אתה לא יכול גם להתרכז רגע, הטלפון צלצל, וגם אני צריך לפנות שמאלה, אי אפשר. זה טורי כזה. למה? לא? אפשר להכניס את הקשב. נכון, נכון. אני לא מסכים עם זה, אני לא מסכים. אפשר הרבה דברים, אבל אי אפשר באותו רגע. עדיין זה טורי. אבל מה זה משנה? טוב, אפשר, תקשיבו חברים, בואו נתקדם לנושא הבא, אפשר עד 3 מחשבות ברגע אחד. כמה אתה יכול? עד 3? 10? עד 10. עד 20 רגע. זה לא משנה, זה לא הרעיון הוא שכמות, הרעיון הוא שכמות הדברים האפשריים שאתה יכול לחשוב עליהם היא אינסופית, ובכל רגע נתון אתה חושב על כמות סופית של דברים, בסדר? מה זה משנה לי אם זה 3, 4, 2, 1, זה לא משנה. בסדר? כמות הדברים שאתה יכול לחשוב עליהם בתיאוריה היא אינסופית, כמות הדברים שאתה חושב עליהם ברגע נתון היא סופית. עכשיו, לא משנה, לא משנה. לא, זה לא הרבה דברים. הוא חושב על שלושה, נפרדים. זה לא משנה, מה זה משנה? הוא רוצה לתת לו את הקרדיט שהוא חושב על שלושה. שלושה, 33, לא משנה. בפרקטיקה, השאלה היא איך התודעה חווה את המחשבה באותו רגע. מה הקשר שבין התודעה למחשבה? לדבר שעליו היא חושבת. בתור דבר אחד. בתור דבר אחד. זה לא משנה, לא משנה, זה לא הפואנטה. כאילו מחשבה אחת. לא הפואנטה עכשיו אם זה אחד או שלושה או עשרה. הפואנטה היא זה האם היא רוצה את המחשבה הזאת או לא רוצה. נגיד, אתה נוסע ברכב. מה בעצם קורה? התודעה שלך יודעת שאתה נוסע ברכב. עכשיו, יכול להיות שאתה נוסע ברכב ואתה יודע שאתה נוסע ברכב, אבל אתה לא רוצה את זה שאתה נוסע ברכב. יש מציאות. המציאות היא שהמציאות שידועה לך היא שאתה נוסע ברכב. עכשיו יכול להיות שאתה רוצה את זה שאתה נוסע ברכב, יכול להיות שאתה לא רוצה. חזרנו לסבל, אתה חוזר לסבל. כן, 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 אני מנסה להסביר מהו הסבל. הסבל זה בעצם הניגוד שיש, יש לנו, המציאות מתחלקת לשלושה אובייקטים. יש לנו את המתבונן בדבר, יש לנו את הדבר שבו מתבוננים, ויש לנו את החיבור, את הנקודת ייחוס שבין שניהם. זאת אומרת שיש את המציאות, יש אותי שמתבונן במציאות, ויש את הקשר ביני לבין המציאות. בדיוק. המציאות, לא, יש, לא, נדייק יותר. יש מציאות, שזה אחד. בתוכו יש אותך, שזה חלק של המציאות, שצופה בחלק אחר של המציאות, ושבין שניכם יש ייחוס אחר של המציאות. זאת אומרת, זה יכול להיות רגש, שנאה, כעס, תסכול, פחד. וכל דבר עומד בפני עצמו? אתה אמרת לזה? כן, כן. נכון. החובט הדבר. כן. הנחווה, הדבר שאותו חווים. כן. והחוויה שמחברת אותם. רבי נחמן קרא לזה שכל משכיל ומושכל. האם אחד עומד בפני השני? או שהוא קרא לזה חשק, חושק ונחשק. זה שני דימויים, והוא אמר שהם צריכים להיות אחד. האם זה נושא השיחה? האם זה נושא השיחה? יפה, זה לא עושה זה. אנחנו מתמקדים. עכשיו אנחנו מנסים להסביר מהו סבל. יפה, הסבל זה כאשר יש קונפליקט בין חלק אחד של המציאות לבין חלק אחר. כי תכלס, אתה המציאות, וגם הכאב שלך הוא המציאות, וגם הפחד הוא מציאות. כל דבר הוא בפני עצמו קיים. ואם יש ניגוד בין שתי ישויות, בין שני חלקי פאזל, כאילו נגיד, תראה, אני חלק מהמציאות, לא משנה איך מסובב את זה, אני חלק מהמציאות, וגם הכאב הוא חלק מהמציאות, וגם היש והאין הם חלק מהמציאות, לא משנה מה נלביש. אבל השאלה היא, האם החלקים האלה, האם הקשר ביניהם הוא קשר של ניגוד או קשר של חיבור? אבל אני רוצה זה גם אובייקט. מה? כאילו, לא רוצה זה גם אובייקט. נכון. אז מי זה, כאילו, אז יש... זאת שאלה אחרת, אבל זאת שאלה אחרת. אני יודע שזה לא ברור. יפה, הנה, לא ברור, יפה, התחלת להתקדם. אבל עוד לא הגענו לשם. אני קודם כל אסביר לך סבל. סבל פירושו בפשוטו, שאתה יודע משהו, ואתה גם לא רוצה אותו. למה אתה לא רוצה אותו? כי אתה יודע שהוא רע. כן. אתה יודע עליו דברים רעים, נגיד. זה גם לא מדויק.
אני יודע. אתה כותב את זה בספר שלך, שהאי ידיעה בעצמה גורמת לסבל. נכון. לא דבר שאתה יודע, לא דבר שאתה לא יודע. לא משנה, רגע, בוא נתחיל שלב שלב. קודם כל, ההבנה. אתה יודע שאתה לא יודע. אם אתה יודע שאתה לא יודע, מזה אתה סובל. זה לא נושא השיחה עכשיו. אנחנו מתחילים מההתחלה. ההגדרה של סבל זה ניגוד בין שתי ישויות. בסדר. עכשיו, לשתי ישויות האלה קוראים סבל. ביחס אליך, יכול להיות שגם השולחן סובל כשאתה לא אוהב אותו. יכול להיות שהוא לא סובל, אבל אתה, מהצד שלך, אתה קורא סבל כשאתה לא רוצה משהו. אם אתה נכנס לחדר ואתה לא רוצה את השולחן, אז אתה סובל מזה שיש שולחן. אתה קורא, אתה יכול לקרוא לזה רע, אתה יכול לקרוא לזה סבל, אתה יכול לקרוא לזה כאב, אתה יכול לקרוא לזה תחושה לא נעימה, מה שאתה רוצה. איך אתה חובב את הלחבה? קודם כל, הבנת מה זה סבל? הבנת מה זה סבל? זה קונפליקט בין כאילו... אתה לא רוצה את מה שאתה יודע שקורה, מה מסובך לך? אתה יודע שיש פה שולחן, אתה לא רוצה את זה, אתה לא רוצה את הדבר הזה. כן, אבל איפה נכנס השילוש הזה? זאת אומרת, תמיד הוא קיים. עכשיו שאתה מדבר איתי, אתה לא, זאת ההגדרה של סבל. הניגוד שיש בין שני הדברים. איזה שני הדברים? חווה ולחווה? איפה החוויה בתוך זה? באמצע, מחברת, היא החיבור שלהם. מה שמחבר, אם בינך לבינו יש חיבור חיובי, אז יש זה, אם יש חיבור שלילי, אם יש חיבור חצי חיובי, אם יש חיבור שלושת רבעי, אם יש חיבור, תלוי איזה חיבור. אבל אם יש חיבור מוחלט, אין טוב ואין רע. זה כמו באגרוף, אם הוא מחבק אותו, אין קרב. הוא לא יכול לתת לנוע, אם אין לשמאלה, אוקיי? זאת אומרת, אם אתה תהיה הדבר עצמו שאתה חושב עליו, אז אי אפשר, אין אפשרות לסבול, אין אפשרות ליהנות. אם אתה תלך למרחק אינסופי והוא למרחק אינסופי, גם אין אפשרות ליהנות ואין אפשרות לסבול. בגלל שאתה בקשר כלשהו, עכשיו זה יכול להיות שאתה חווה דחייה, ריחוק, אתה מבין מה אני אומר? אם אתה לא היית יודע על קיומו של הדבר, לא היית יכול לסבול ממנו ולא ליהנות ממנו. ואם היית הדבר עצמו, גם לא היית סובל או נהנה. אבל אתה יודע שיש משהו ואתה לא רוצה אותו. אוקיי, אז זה הבנת מה זה סבל? אז מה השאלה שלך? התחלת לשאול משהו לגבי סבל קודם. כן, הייתה לי, אוקיי. השאלה שלי היא, האם כאב פיזי? האם מחויב שכאב פיזי גורם לסבל? תלוי, אם אתה רוצה אותו כן, אם אתה לא רוצה אותו לא. מה זה כאב פיזי? אתה יודע שכרגע ברגל יש תחושה מסוימת. אם נגיד הוא נותנים לך זריקה, ולא היית מרגיש את התחושה, לא היית יודע על קיומה, לא היית סובל. זאת אומרת, אם הוא עוזר לך זריקת הרדמה, ולא היית יודע שזה קורה, אז לא היית סובל. ואם היית יודע שזה קורה גם אם אין לך, אם היית חושב שכואבת לך רגל, גם אם היא לא כואבת, גם היית סובל. זאת אומרת, הסבל הוא לא קשור לכאב הפיזי, הסבל קשור לזה שאתה לא רוצה את מה שקורה באותו. אבל אני אגיד את זה לרמה, כמו שאתה אומר, באותה רמה, שיש לי תחושה, אני רוצה מזריקה, אז אני לא רוצה את התחושה הזאת, זה אותו דבר, זה אותו... ולכן אתה סובל. נכון. נכון, אם יש קונפליקט... אבל זה להרדמה. להרדמה. ההרדמה זה כאילו מנטרל לך את הידיעה, אתה לא יודע, המידע לא עובר למוח, אתה לא יודע שזה קורה. לא, אבל זה לא מפריע, אבל לא מפוענח. לא משנה, מה זה משנה, הוא לא יודע להגדיר אותו, הוא לא יודע לדעת. אם נגיד לדוגמה, נגיד ירדימו לך את הרגל, והסתירו לך אותה, ואתה לא תדע אם חותכים או לא, כי אתה לא יכול לדעת, היא רדומה, תבין? אבל אם נגיד, אתה תראה, אך, חותכים. אבל אתה לא, ואם מסתירים מה, לא יודע. תבין? זאת אומרת, זה לא כאב לך שלא כאב לך הדבר עצמו, כאב לך שידעת. זה מדיון. פתאום בא לך איזה נחש מתחת לזה, אתה לא יודע, הכל בסדר. אז פתאום שראית אותו, התחלת לי לנהל. הוא היה שם גם קודם. לא, אבל עכשיו אני יודע שהוא שם. עכשיו אני אתן לך בדוגמה, אתן לך בדוגמה. תחשוב, נגיד שממש נגיד חותכים לך חלק. אני לא יודע שפרוק, בהתחלה חושב שזה מישהו. אבל מי זה יודע ברגע הזה שהוא מתעורר? מי זה יודע? אתה. לא, מי זה אני כביכול? לא, שאלה אחרת. גם אני מנסה להבין מי אתה. לא, כי המורכבות זה בפנים יותר, לפי מה שעכשיו... היי, נחכה, עד עכשיו הבנו. עכשיו אני רוצה לתת בדוגמה, נגיד שחותכים לך, נגיד לדוגמה, מכסים את היד. עכשיו מכסים, ושים לך הרדמה. והרדמה זה אומר שאיבדת את התחושה. עכשיו, אתה לא יודע שום דבר, אתה לא יודע מה עושים, אולי עושים לך לק בציפורניים, מה אתה יודע? אתה לא יודע, אבל אם אתה פתאום קולט משהו, אתה יכול לשיחב לך, אבל זאת אומרת, רק בגלל שאתה יודע. זאת אומרת, זו הייתה לשאלה של הסבל הפסיכולוגי בלי כמו שאתה יודע.
שיש סבל שהוא בלי... סבל זה שאתה לא רוצה את מה שקורה, אל תסתבך. רבי נחמן הגדיר את זה פעם, טוב זה שכרצונך, רע זה נגד רצונך, וזה סגר את כל הדיון כולו. אבל זה לא, זה לא נסגר כל הדיון כולו. לא, את ההבנה של טוב ורע. לא, עדיין לא, אני עדיין לא... הבנתי שאני, ברגע שאני לא אוהב את מה שיש, או לא מקבל את מה שיש, או שאני מתנגד למה שיש, זה אתה קורא לזה סבל. אתה קורא לזה סבל. זה מה שאני הבנתי מהשיחה כרגע. כן, אוקיי. לא, אני לא קורא לשום דבר. עכשיו, השאלה... אתה אומר, הסבל בא לבן, אתה לא צריך לקחון. אני, אתה רוצה לראות סבל, אני אתקר, את לפושבת, כתפוסבת. הסובל. ככה נשאר. הצופה, והסובב. כן. נו, הצופה בסבל. זה יכול להיות גם מתנה, אם לא הייתי סובב, לא הייתי בא לפה. אוקיי. נו, אוקיי, בוא נתקדם. השאלה היא, שאני לא רוצה את מה שיש, למה אני לא רוצה את הדבר הזה? זאת בדיוק, שאלת המפתח, זה גם מה שאני מנסה להבין. אז אתה רוצה שאני אסביר לך, אני נבדתי שאתה תבין. אני יכול לדעת. אתה תקוע עם זה, איך אתה סתם? אתה תקוע עם זה? אני תקוע עם זה. אפשר להם לתומך פתח. לא. טוב. רגע, אני רוצה להוסיף עוד משהו קטן. רגע, יש לי שאלה, רגע, זה קשור. הוא הצביע, הוא הצביע, תקו. בסדר, נו. משהו קטן. רגע, היום מלמדים אותי. טוב, למהדרין, אז כאילו, קודם כל, זה יחסי. כשאתה אומר רוצה, זה באופן יחסי. גם ברוצה עצמו יש פה דברים שאתה לא רוצה. זה לא... אוקיי, מה רצית להגיד? אם לא מלמדים? מה רצית להגיד? אם הם מחנכים אותי אפור מהדבר הזה, שזה לא עושה לי, שזה הנאה... לא היה עובד לך. לא היה עובד לי. גם... אם היו מחנכים אותך הפוך, אז היית סובל מההפוך, זה אותו דבר. תראה, אם היו אי אפשר לחנך אותך לאין טוב ורע. תמיד יהיה לך טוב ורע. אוקיי, לחנך זה כבר טוב ורע. ואם יש טוב ורע, זה לא משנה. תגיד לך, אם אתה לא רוצה את זה, זה טוב. אם אתה רוצה את זה, זה רע. עצם זה שיש טוב ורע, זה אומר שמתי שהוא אתה סובל. לא משנה. יש קשר בין סבל לחינוך או שאין קשר? לא, אין קשר. זאת אומרת, תינוק בן יום שעולה, הוא גם מילה אחת, הוא לא יכול להתנגד למשהו? איך אתה יכול לדעת? הוא לא יכול לדעת על הכלם. למה? בתחושה שלו. איך אתה יכול לדעת על תינוק בן יומו? אם הוא יודע שהוא קיים. לא, אבל איך יש את המילה ידע בכלל למשהו שהוא טבול הרסה, אין לו שום... בשנייה הראשונה, בשנייה הראשונה, אין. בשנייה הראשונה. אני מדבר על השנייה הראשונה. בשנייה הראשונה אין, בשנייה השנייה יש. אז זאת אומרת שזה קשור לחינוך? לא. או ל... אני מבחינתי ברגע שכבר אתה יודע שאתה קיים, כבר יש סבל. כי יש אני ולא אני, זה כבר יש כניגוד. כל המציב בגבירה. ברגע שאתה יודע שיש משהו שהוא לא אתה, תראה, כדי לדעת שאתה קיים, אתה צריך לדעת שיש משהו שהוא לא אתה, נכון? נכון. תראה, רובוט, בוא נתקדם. רובוט, נגיד, אומר אני. אתה יודע, הרובוט אומר אני. עכשיו, איך אתה חווה את הרובוט? אתה אומר, זה לא הוא אומר הוא. זה המנגנון, אני תכנת לי שיגיד הוא, אבל הוא לא יודע שהוא אומר אני. נגיד המחשב אומר, אני מברך את פניכם שבאתם פה. עכשיו, מה אתה אומר? אתה אומר, שהוא אומר אני, זה לא הוא אומר אני. זה צליל שאומר, פלסטיקים אומרים אני. זאת אומרת, אין ישות שאומרת אני. זה לא מודע. לא מודע. לא, אין תודעה. אתה אומר, זה סתם אומר אני, זה לא. יפה, עכשיו. עכשיו, אז מה ההבדל בין אתה אומר אני לבין הרובוט שאומר אני? כי אתה אומר, לא, כשאני אומר אני מרגיש שזה אני, הוא לא מרגיש שזה אני. אבל אין הבדל ביניהם. אין הבדל ביניהם. בין מי למי? בין הרובוט לבין מה שאומר את המילה אני. נכון, בעיני הצופה אין הבדל. לא בעיני הצופה, תכלס, לפני רגע שאמרתי שאני, שאני הולך להגיד אני, אני לא ידעתי שאני הולך להגיד אני, אז המילה אני שנאמרה זה לא אני תכננתי את זה. אז זה משהו אחר אמר. אבל זה נושא אחר. מי תכנן זה נושא אחר. רגע, רגע, אני רוצה למקד אותך. מי תכנן זה נושא אחר. לא מעניין אותנו מי תכנן. אבל זה קשור לסבל. עובדתית, הכל קשור לסבל. אבל עובדתית, כשאמרת אני, חווית, ידעת, הבנת מה אתה אומר. הרובוט לעומת זאת שהוא אומר אני, הוא לא יודע מה הוא אומר. ואם תוכנתתי ככה להדגיש אני... יכול להיות, יכול להיות. יכול להיות. כל מה שבאתי לחדד שמבחינתי, ברגע שיש אני ולא אני, יהיה סבל. סבל פירושו חוויה שמשהו חסר. יש בעיה עם מה שאתה אומר עכשיו, היום. כשאתה אומר אני, אז נכון, יש חוויה של חסר, אבל יש גם חוויה של שלמות. גם, שלמות? לא, כאילו שלם.